שלום, בואו נראה איך מוצאים משוואת ישר שעובר דרך נקודה ומקביל לישר חיתוך של שני מישורים אחרים. אז מצאת הישר העובר דרך הנקודה 35-1 הוא מקביל לישר החיתוך של המישורים y שווה 2x ו-x ו-y מינוס z שווה 0. אוקיי, אז בואו נראה ככה אה, שני דברים. בואו קודם כל נוציא את הנורמלי מהמישורים. באמת נראה למה. אז אם הישר הוא y שווה 2x, אז אני מזכיר לכם באופן כללי. Uh, אם יש לי מישור מהצורה AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0, זה צורה כללית של מישור, אז הנורמל של המישור זה A, B ו-C. אוקיי, okay, אז במקרה הזה תעבירו, זה יהיה Y מינוס 2X ועוד F, Z ועוד D שווה 0, אז ה-A, B ו-C יהיו מינוס 2, 1, כן? המקדם uh, של a יהיה מינוס 2, זה יהיה 1, כן, אפשר לעשות את זה מינוס 2x ועוד y שווה 0. אז תוציאו מפה את a b ו-c, תקבלו מינוס 2, 1, 0. אותו דבר אם ניקח את, uh, טוב, אפשר לשחרר, את uh, x ועוד y מינוס z שווה 0, אז הנורמל יצא 1, 1, מינוס 1. יפה, אז יש לי את השתי נורמלים, למה הוצאתי את השתי נורמלים? כי שימו לב, יש לי... מישור אחד ומישור שני. ויש להם ישר חיתוך. כן? הישר חיתוך נמצא גם על מישור אחד וגם על מישור שתיים. מה המסקנות שלי שהוא נמצא גם על ישר, מישור אחד וגם על מישור, על מישור שתיים? בגלל שהוא על מישור אחד, אז הנורמל של מישור אחד מונח לכל דבר על המישור, אז הוא מונח לישר. מה זה אומר שהוא מונח לישר? שהוא מונח לווקטור כיוון שלו, כן? נורמל אחד, בגלל שהוא מונח לכל דבר על מישור אחד, הוא מונח גם לישר שנמצא על מישור אחד, הישר חיתוך, ולכן הוא מונח לווקטור כיוון של הישר חיתוך. על פי אותו עיקרון, נורמל 2 בגלל שהוא מונח לכל דבר על uh, מישור 2, זו ההגדרה של הנורמל, אז הוא מונח לישר חיתוך שנמצא על מישור 2, כי הוא ישר חיתוך, הוא נמצא גם על מישור 1 וגם על מישור 2, ולכן הוא מונח לווקטור כיוון של הישר, של הישר חיתוך. עכשיו, מי זה וקטור שמונח לשני וקטורים בלתי תלויים, n1 2 מי זה הזה? וכמובן המכפלה הוקטורית שלהם, אז כשאני מחפש עכשיו את הוקטור כיוון, שימו לב, בגלל שהוא מונח גם ל-n1 וגם ל-n2, הוא המכפלה הוקטורית שלהם. בסדר? עכשיו אם הוא המכפלה הוקטורית, אז אחרי שאמרנו את הדברים האלה, תודה. בואו נמצא את זה. זה נורמל 1, זה נורמל 2. אגב, צריך לעשות דטרמיננטה כמובן, ולא... סלחו לי, כן? צריך לעשות פה דטרמיננטה. לכם, אז a פלוס מינוס פלוס, ij וכן אני אזכיר לכם זה וקטורי היחידה, 1, 0, 0, 1, 0, 0 ו- 0, 0, 1, ככה עושים מכפלה וקטורית, פה שמים את הוקטור אחד, פה את הוקטור השני, ותעשו את זה, את הדטרמיננטה הזאת, וייצא לכם מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3. יפה, אז זה הוקטור כיוון של הישר. עכשיו, מה אני צריך לישר? זאת ההגדרה של ישר. נקודת התחלה, איזושהי נקודה שנמצאת עליו. במקרה הזה אמורים לי שהוא עובר דרך 3, 5, מינוס 1, אז זאת נקודה שאליו, ועוד פרמטר t בין מינוס אינסוף לאינסוף, שכל פעם אני משנה אותו, כן, ואז אני מקבל נקודות אחרות על הישר, כפול הוקטור כיוון. הוקטור כיוון, הרגע מצאתי אותו, אז זו המשוואה של הישר. זהו, אנחנו סיימנו בהצלחה.